Oh, skojer, skojer, skojer! רואים לך את הציצקס מרשם! אוי צדיק, איזה יופי! בורי חשם, איזה יופי, איזה יום בחוץ, כן, כן, כן. בורי חשם, שלום גם לך, רב מנחם מנדל דוידוביץ', רבה לשעבר של קהילת החלונות האדומים באמסטרדם. אוי, תדע לך איזה כפות יש לך. כפות תמרים. אתה נראה עליז במיוחד היום? עליז, אתה חביבי! נו? אל תטיל פה דופי במיניות שלי. עוד מילה אחת כזו, אני הופך אותך כאן באולפאה ומראה לך, אי, בטוחס, לא משנה, לא משנה. טוב, טוב, אז מה, תגיד, מה יום בחוץ וזה, יום יפה, מה העניין הזה עם המזג אוויר שבאת היום ככה? צא ומת, חביבי, צא ומת, תראה איזה יום יפה בחוץ, הרוח נושבת, השמיים האפורים והרוח נושבת, זה מה חשוב. תגיד, על מה אתה מדבר? תסתכל החוצה, הכל יום אפור בחוץ עם רוחות מטורפות, מה טוב פה? חביבי, זה ברכה משמיים, אה, חזקה, זו ברכה משמיים. אתה מכיר את הסיפור של חוני המעגל? נו בטח, חוני המעגל, אבל אתה יודע, זה היה בצורת, והוא צייר עיגול, ואמר שהוא לא יוצא ממנו עד שיורד גשם. מה זה קשור אליך? בוא זה רוח. מה אתה נהיית לי בית שמאי, שתדע לך שלפעמים גם כשהרבי עוסק בתוש משמיתה, הלידי צועקת לו, תקפיד עליי, תקפיד עליי, הרב הגדול גיל זה בית שמאי, תקפיד עליי, אוי אוי. בוא בוא, מה יש לך אתה? אני לא מבין מה אתה מדבר, איזה ברכה יש ברוח? איזה עונה, מה טוב בזה? אני רואה שאתה עדיין עם תמונה של יעל בר זוהר בלוקר. מה קשור? עדיין ילד, למרות שהיא, אתה יודע, הזוהר הקדוש, בואי חשב, אבל אתה עדיין ילד, אתה לא מבין שרוח זה הכי טוב, אולי חוץ מגשם באמצע הקיץ שפתאום מפתיע את כל המאמס ואפשר לחזות בציץ קדר דרך חוצה שנהיית שקופה, אוי תתי, חטנו, פרשנו, אוי. אתה יודע, לפעמים יש גם גשם באמצע הקיץ. בשביל זה, הרבי כל הקיץ עומד בתוך עיגול ומתפלל, כמו חוני המעגל, שקוייך! אבל מה שבאמת טוב, זה הרוח, אתה מבין, טאטי, כשיש רוח חזקה, צמחים, אוי, איזה כפות יש לך, זה משהו. כשיש רוח חזקה, צמחים יכולים להתפשט, כי הזרעים שלהם מתעופפים לכל עבר, וזה משל. למה זה משל? כי הנמשל זה שגם הרבי מתפשט, והזרעים שלו עופים לכל עבר, כי החצאיות עולות עלה, לא איתתם. אוי, אוי, יופי, יופי. יצא שטונגול מהמכנס, שוב, אתה עם החרמנות הצבועה שלך. זה מלמד גם על מה שיש לך. בוא, בוא, משל, חזל זה אחר כך, בסדר, אתה עם החרמנות הצבועה שלך שמכוסה בשברי פסוקים ומאותרת בזקן. עוד פעם אתה נכנס עם זה. חביבי, אתה עד התייפייף לי פה, כאילו אם אתה מטייל לך ברחוב ורואה פתאום איזה צ'קה עם כל החצאית למעלה כמו מרלין מונרו, אתה לא מתחיל להשתגע. איזה מרלין מונרו בראש שלך, רבי? תגיד לי, מה יש לך? על מה אנחנו מדברים היום? אוי, שנו חכמים, מנה עם העיניים של אחת שחצאית עלתה ורואים לה את כל הרגליים. טוב, טוב, טוב. טוב, אני הבנתי את הקטע, רבי. אני הבנתי, כן, גרמי השמיים היום מזיזים לך את גרמי החלציים, זה נפלא. אופה, אתה נהיית משורר שוב, אבל אני רואה, שלח לי סקיצה של זה, אני יכול להכניס את זה לפלייבוי. לשיחת השבוע, שיחת השבוע. שירים, שירי ילד. טוב, טוב, הבנתי, הבנתי, רבי, יופי, הבנתי. תודה רבה לך על הביקור שלך, על התובנות שלך, על המזג אוויר. נראה לי שזה הזמן, אני אפילו לא אשאל על הפייסבוק. עכשיו אתה תשאל בפייסבוק. לא, עזוב. באינטרנט אתה מבלה באתרים אחרים, תודה רבה. אני עוד צריך להדליק נרות שבת. להדליק נרות שבת. טוב חברים, אנחנו סיימנו פה את הסיפולוקס לשבוע הזה, תוכנית מספר 15, תודה לנטלי בוסי טכנאי, תודה לרבי מנחם מנדל דוידוביץ' שקפץ להגיד שלום, תודה לליאור מושקוביץ. פה, אני. זה אתה, מיכאל בוטיר, שקוייך, שקוייך גדול, שקוייך גדול. זהו, אנחנו נפרדים עם השיר הקבוע, רבי, אתה רוצה לרקוד איתנו? בדינג דונג סונג. אוי טאטה סונג, את מפרד עם השיר הקבוע? אוי טאטה, טאטה, טאטה. מי דינג דינג דוינג? מי דינג דינג דוינג. אוי רבי! שקוייר, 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 שקוייר! קדימה עם גלה! לא, לא, תודה, אני... תרים את הכפות שלך!